במרכז הפרס, הרומן החדש של מתי שמואלוב, עומד פרס חדש שעליו הכריזה ממשלת גרמניה, פרס שניתן לכותבי עברית מכל העולם, פרס ענק על סך 750 אלף יורו, וגיבור הספר הזה, חזי, סופר ישראלי שחי בברלין, רואה עצמו כיהודי ערבי, זוכה בפרס שמבקש להחזיר לברלין את ההילה שלה, כמרכז הספרות העברי שהם החריבו במו ידיהם. מתי שמואלב הוא משורר, עורך, סופר, ואכן חי בברלין בשנים האחרונות. הוא נשוי ואב לילדה, הוא פרסם עד כה 9 ספרים, מתוכם 7 ספרי שירה. שלום מתי שמואלב. שלום רב. שלום. אז... שלום היה, שלום יובל. אז בעצם מדובר פה בפנטזיה נהדרת... 750 אלף אירו, זה מסדר אותך. וגם נקמה כזאת, מתוקה, פרס ספיר, ממש נראה לי עד זה פרס אידיוטי כזה. תגיד, אני אשאל אותך, הסיבה, הגרעין שממנו נווט הספר, נגיד ככה, זה זה שבפרס ספיר החליטו לא לתת את הפרס לסופרים שכותבים בעברית, אבל לא חיים בארץ? ככה זה התחיל אצלך? כן, זה שכבה אחת, כן. אני בזמנו הוגשתי לספיר והם שלחו לי הודעה שאני צריך לענות תוך יום מדוע הספר שלי, מדוע אני מתגורר בברלין ואני עדיין כותב ספר ומגיש אותו לספיר, והודעתי להם שאני נוסעתי, בזמנו נוסעתי רק ללימודים, אחרי זה כבר מצאתי את אהובתי והתחתנו, אבל יש לזה עוד שכבות, כלומר, מתישהו אתה לא יכול רק לעשות כנגד ספר, אתה חייב שיהיה לגיבורים ביוגרפיה והיסטוריה, ולשניהם יש ביוגרפיות מורכבות והיסטוריה, כן, הרעיון התחלתי הגיע מתגובה לפרס ספיר, אבל לאט לאט הכרתי את הגיבורים של הספר. כשאתה אומר הגיבורים, אתה מתכוון לחזי ולאהובתו אלנה. כן. וצריך להגיד שבאמת... יכול להיות שבאמת העניין הזה של הפרס שניתן במולדת הוא הטריגר, אבל בעצם העניין הזה של המולדת הוא מאוד מאוד אינטנסיבי לשניהם ברומן הזה, והשושלת אחורה היא מאוד מאוד עקרונית. אלה דברים, הפרס הוא רק דוגמה לאימות עם כל מי שמגדיר אותך, עם כל מה שמגדיר אותך. כן, שניהם הם ארציידרים, היא מנסה למצוא את המקום שלה מול ההורים שלה שהם יותר שמרנים והם ככה ערבופובים כאלה, יש להם איסלאמופובים והיא רוצה למצוא את המקום שלה, בהתחלה הייתה מכוונת צנטרים ואחרי זה היא עובדת עם פליטים והוא גם רוצה למצוא את המקום שלו כמאגר והוא לא יודע אם הוא שייך לברלין והוא מביט על ההיסטוריה המרוכבת שלה ו... על ההיסטוריה המורכבת שלו, ואבא שלו היה אלכוהוליסט, והוא גדל משפחה רוסה, ושניהם ככה, הם מחוץ לחברה שלהם, ולכן יש להם איזושהי ברית, ושגם בספר עצמו אנחנו מתחילים בזה שהם די נפרדים, כאילו במריבה גדולה, בגלל שהיא הפילה את הילד, והוא לא היה איתה, ולכן הספר הוא נמצא בכמה מרחבים, כאילו גם הפוליטי וגם האישי. אותו זמן. אבל יש גם את העניין הזה של העולם הספרות הישראלי, הוא חלק ניכר מהספר הזה. למשל, התגובה שלו לזה שחזי מורד זוכה בפרס הזה, היא תגובה שקורית הרבה פעמים גם כשפה מישהו זוכה בפרס, וישר מתחיל מחול השדים של למה אסור לזכות בפרס, וצריך לקחת ממנו את הפרס, וגם הוא חווה את הדבר הזה, ואתה כותב שם בצורה מאוד משעשעת גם את האופן שבו התקשורת כמובן, היחצנים, התקשורת, הקולגות, הסופרים האחרים. הפרופסורים מהאקדמיה. הפרופסורים, כל המערכת המקסימה הזאת שאנחנו חלק ממנה. כן, אני, זה איכשהו, זה חלק מזה, כי בעצם הם כולם מבינים את החרדה העצומה של חזי וגורמים לו בעצם להיות עוד יותר, בגלל המרחק אולי גם, ובגלל זה שהוא בעצם רוצה לאחוז בפרס הזה כמה שיותר חזק, מה... ויוצא החוצה, כלומר, אני פותח הארץ היום ואני רואה, אבא שלו היה פושע, אמא שלו לא ראתה את אבא שלו ברגע שהוא נולד. כאילו, אנחנו מתעסקים היום ישר בסיפור שלו, וגם בחזי, הם ישר מתעסקים בסיפור, כמעט הם לא נכנסים עמוק לתוך מה הספר זכה ולמה הוא זכה, למרות שגם על זה נכתב הרומן. אני מאוד מאוד אוהב לחשוף את העולם שמאחורי הספרות, כי בעצם הספרות היא... היא מטרה, אבל היא גם יש מאחוריה המון המון
המון המון מצבים מצחיקים, הרעיונות, הרייחצנים, הפרופסורים, כל אחד עם האינטרסים שלו, להכתיר את המלאכים או להוריד אותם ולנשל אותם. אז קצת כמו הגובה של הפרס שהוא דמיוני ומפונטז, לא רק בישראל, זה מין כזה הגזמה מוחלטת של מה יכול לקרות לסופר, אז גם כל ההתרחשות שם זה איזה מין פרודיה פרועה ומאוד מאוד מוגזמת לגבי מה שקורה, זה מיין מתחיל מחול שדים שהוא אפילו את המציאות המשונה בישראל. לא פתוחה, לא פתוחה, לא יודעת. לא יודע, קצת... לא נשמע לי כזה מוגזם. לא מוגזם? לא מוגזם? אני יכול לתת לכם דוגמה, עכשיו יש 1,700 שנים לנוכחות היהודית בגרמניה, אז כל העיתונים וכלי תקשורת חייבים שיהיה להם כתבות על נוכחות היהודית, נוכחות היהודית כרגע בגרמניה, ולמשל לפני שבוע הייתי במשרד שלי, שפה אני כותב, אז... אז באו שתי צוותי תקשורת, כאילו לצלם אותי, אחד מהרדיו ואחד מטלוויזיה, כי הם חייבים, הם עושים את הכתבות האלה על מה עושים עכשיו היהודים, כי יש איזה מסמך מלפני, אני יודע מה, לפני 1,700 שנה שהיו יהודים בגרמניה, ליד קולון. וגם בישראל, אני חושב שתדעת, הפרס הפיר גם, הוא נוצר על ידי כסף, כאילו, יש לו, היוקרה שלו נוצרת מהכסף של פרס של מפעל הפייס, שהוא גם איזה דמות מרתקת בספרות הישראלית, ושהוא לקח לעצמו את הנוכחות ולא משרד התרבות בעצם, כדי לתת את הפרס הכי גדול. אחד לקח ואחד ויתר, בוא נגיד ככה. כן, ובעצם בשתי הכוחות האלו של הכסף והכוח, שכל אחד רוצה, ברלין גם, שהיה את 50 שנה לישראל, גרמניה, בזבזה, אני לא יכול להגיד לכם סכומים שהיו כאן, הביאו לפה להקות, הביאו מופעים שלמים, כאילו רק כדי להראות, לחקוק את 50 שנה לישראל, גרמניה. ובתוך זה אתה חייב כאילו, אז הייתי חייב כסופר כאילו אולי גם להגיד, זה יכול לקרות גם לכיוון גם חיובי, כי בסך הכל היה מרכז עברי, היה יותר הוצאות בברלין בין מלחמות העולם מאשר בפלסטינה, נכון. הוצאות עבריות. אולי זה גם העתיד, אולי העתיד של הספרות העברית הוא בברלין. תראה, נמצאים פה עכשיו כמות אדירה של משוררים וסופרים, דורי מנור, משה סקל, אפילו סמי ברדוגו היה פה כמה שאני לא יודע אם הוא חזר כבר, היו פה, יש פה כאילו כמות אדירה, אני ניסיתי לערוך חשופה של כל הישראלים שחיים מחוץ לישראל וכותבים בעברית, ונכשלתי בזה. למה? אבל, למה נכשלת? כי לא היה מספיק מקום לכולם, או מה? למה? הם לא רצו? זה אולי חומר לספר הבא. אוקיי. אני רוצה לשאול אותך, אתה כבר כמה וכמה שנים לא בארץ, ומעניין אותי כן. עד כמה אתה מרגיש, וכשהיית פה, אז היית מאוד בגירי לתרבות, היית גם מאוד פעיל חברתי וזה, עד כמה אתה מרגיש מנותק מעולם הספרות הישראלי, ועד כמה זה בכלל מפריע לך? אני די מנותק במידה מסוימת, אני לא מגלומן, ואני חושב שאני עדיין שייך אליו, ואני חושב שאני אאוטסיידר, גם אם אני לפעמים מפרסם בעיתונים או בארץ או מקומות כאלו, אבל עדיין אני לא מרגיש מחובר, אני לא יודע מה הדבר הבא, וכמה זה מפריע לי, אני למדתי לחיות עם המקום הזה של להיות בין לבין, להיות לא לגמרי מנותק לגמרי, כלומר, אני עדיין שולחים לי ספרים ואני קורא כתבי עד ודורים, אבל ולהיות גם מחובר לכאן, אבל לא להיות מחובר לכאן לגמרי, אז למדתי להשלים עם המקום הזה שהוא לומינלי, ולא להיות במקום של קינה ומלנכוניה על הגירה, שהיא לפעמים דוחפת אותך להיות במקום הזה של להגיד, אוי, אני כבר... אני לא קיים שם, אז אני גם לא קיים בעצמי. לא, לדעת שכאילו, בסדר, אתה לא קיים, כי אתה קיים פה, כי... ולהשלים עם זה. אבל אתה קיים שם... סליחה, יובל. אבל אתה קיים שם רק במידה מסוימת, כל עוד הספרים שלך כתובים בעברית, אז בעצם האנשים שם... אתה זקוק לנו, אתה לא יכול בלעדינו. אתה צריך אותנו, מתי, קוראי העברית. בינתיים. אז דווקא עכשיו אני דווקא בתהליך של... כל 400 קוראי הספרות בישראל, אתה זקוק להם. נכון, אבל אני גם לאט לאט מתפתח פה גם כמה שלל פרסומים, ופרסמתי זה רק שנה שעברה אסופת שירה דו-לשונית וגרמניה, ועוד כמה פרסומים קטנים ואסופות, והשנה את הספר הזה אני רוצה להביא לגרמניה, וכבר תרגמתי פרק ואני בתהליכים, אז זה בעצם לא לגמרי, זה נכון שאני נשען על ישראל, וזה החשוב שהספר יפורסם ו... יהיה קודם כל לנערוך אותו בעברית, כי זה יותר קל אם אשר לערוך אותו בגרמנית, אבל כן, אני לא חושב שזה, אני חושב שזה דווקא פתח לי גם פתח כאילו, שהוא כאילו מחוץ
למכון, כאילו, לא יודע, לתרגומים, או כאילו לחכות שבישראל יתרגמו אותי, לא, אני כאילו גם יכול כבר להיות פה ישר לפנות להוצאות גרמניות, או לעולם התרבות הגרמני הזה, בעצם גם וגם, לא או-או, אבל אני בהחלט לא רוצה להיות במקום שאני לא כותב עברית, אני אוהב את העברית. תגיד, אתה יצא לך בטח לשמוע על הספר של האחרון של מאיה ארד, גם היא ישראלית שכותבת בעברית אבל לא חיה בישראל, וגם היא כתבה על פרס פחות זוהר מהפרס שבספר שלך, אבל היא מדברת על פרס ספיר. ואתה חושב שיש אצלכם איזושהי הסתכלות על ישראל וממש ניסיון להגיד לנו שאנחנו לא בסדר? אתה חושב שיש איזה יש לכם איזה חזית כזאת של הסופרים שחיים מחוץ לישראל בנוגע לפרסים שמחולקים כאן? בהחלט, אני חושב שזה לא רק העניין של הפרסים, זה עניין יותר עמוק של הרעיונות. ברגע שאתה טוען שעברית שנכתבת מחוץ לישראל היא לא שייכת לספרות העברית, היא בעצם, יש פה מלחמה על מה היא, על ההגדרה של הספרות העברית, ש ברוב שנותיה הייתה ספרות דיאספורית, ומאיה ארד, בזמנו גם דיברתי איתה, זה בהחלט גם נוגע אליה ואליי ולהרבה אחרים, כמו רובי נמדר שהיה אחרון לפקוד בפרס ספיר מחוץ ישראל. והשאלה היא בעצם למה ישראל יצרה חומה ספרותית שבעצם עוצרת רעיונות דווקא בתקופה שהגלובליזציה והמפגשי זום וכל הדברים שקורים, האינטרנט, אנחנו חיים הרבה יותר במרחב וירטואלי מאשר בממשי, ולמה דווקא בתקופה הזאת ישראל הסכימה לרעיון הזה שהעברית, הגבולות שלה הם פיזיים וקשורים לאיזשהו מבנה אזרחות כזה ואחר. מה השערה שלך, למה של זה קרה? ברגע נתון, אני חושב שקינת סופרים על זה שרובי נמדר זכה, התחברה לרוחות הלאומנות, כאילו הלאומיות הצרה הזאת שרוצה לצמצם את התרבות העברית לתרבות ישראלית, ודווקא באותו רגע שנפתח לנו פתח גדול, וזה הספר של רובי שהוא נפלא, אני לא קראתי עוד הספר של מאיה, אבל אני מאמין שהוא גם הוא טוב, כי אני מאוד אוהב את הספרות שלה, הם התחברו ביחד, כאילו אנשים שלא זכו בפרס ספיר וראו את רובין זוכה, התחילו להגיד שזה עניין של כסף, דברים קטנים כאלה, ואני מתייחס לכל הטענות האלה בספר שלי, ובעצם זה התחבר לעסקנים הפוליטיים שראו במפעל הפייס איזה פרויקט ציוני, למרות שזה ברור שאנשים היום שהם קוראים את האינטרנט הם לא יודעים איפה הם נמצאים, אפילו פייסבוק עצמו לא נמצא בישראל בעצם, ועל זה גם יש ויכוחים משפטיים. אבל הרגשתם שבעצם גירשו אתכם מהעיר, אמרו לכם יאללה צאו, אתם לא שייכים לפה יותר, זה יש בזה מה? כן, הרעיון הוא בהחלט גירוש, כאילו, ו כן, בהחלט, באמת יש פה איזשהו יש איזו שתיקה, טועה, אני רואה כל שנה את פרס ספיר, ואני אומר לעצמי, אין אף אחד שמצייץ על זה, אף אחד שכותב על זה בפייסבוק, אף אחד שמעלה איזה יוזמה, אני חושב שהייתה יוזמה של חיים וייס מאוניברסיטת בן גוריון, ואחרי הכל לא ראינו אף יוזמה, כאילו יש איזו הסכמה בשקיקה, שאם זה ככה והמבנה הפוליטי הוא ככה, אז אפילו שהיה את חילי טרופר, שהיה שר אוצר, שר תרבות יותר לכאורה ליברלי מקודמתו, אז אף אחד לא פנה אליו. כן, יש איזשהו, אני חושב שהרבה, אני מתפלא על הרבה מחבריי וחברותיי, הסופרים והסופרות, שרואים את עצמם כרדיקליים וליברליים, שהם מסכימים עם זה, כי בעצם הם אף אחד, כולם מפחדים לצאת נגד מפעל הפייס, שאולי זה אולי גרום להם לאיזשהו מוגמת נפש, במיוחד האנשים הפוליטיים יותר, שבכל עניין אחר הם מדברים בצורה מאוד מאוד ישירה, אז כן. והתשובות שלנו כסופרים הן יצירות ספרותיות, כלומר, תארי לך שהתלמוד הבבלי היה יצא לאור, ובישראל המיעוט שנשאר אחרי הגלות אומר, רגע, אבל זה לא ספרות עברית, אנחנו דוחים את זה עכשיו, או בשבי זינגר, שכאילו, אחרים, כאילו, כל מי שכותב מחוץ ישראל, זה מצד שני, ישראל נלחמה על כשיהודים זוכים בנובל אז הם שלנו, זה הכל בסדר. זהו, שלא מזמן היה את המאבק המשפטי על הארכיון של קפקא, וישראל נלחמה להביא את הארכיון של קפקא לישראל, למרות שהוא לא עלה לישראל והוא לא היה ציוני. אז כאילו, יש לה את הפרדוקס הזה, כאילו
אז מי שרוצה... אני מבטיח שהספר הבא לא ייגע בזה, אני לא רוצה להישאר בזה כל הזמן, אבל בהחלט בספר הזה זה העסיק אותי מאוד, ורציתי להראות לישראלים מה יש מחוץ לחומה הספרותית הזאת. אז מי שרוצה מופע גרוטסקי במיוחד של העסקנות הספרותית בישראל, אבל גם הרבה יותר מזה, הפרס. בהוצאת פרדס, מתי שמואלוב, תודה רבה לך על השיחה הזאת. תודה רבה לכם. תודה רבה, להתראות. תודה, להתראות.